הלקוחות של שניידר אלקטריק הם הערך המוסף העיקרי שלנו. יצאנו לבחון דרך הפריזמה שלהם מה הערך המוסף שארון החשמל נותן להם. ארון הפריזמה בנוי מקיטים, הוא בנוי בצורת לגו למבוגרים. הקיטים מסודרים עם הוראות הרכבה ומגיעים עד הבורג האחרון. אנחנו מוסרים את ההזמנות לשניידר, ובהתאם להזמנות אנחנו מקבלים קיטים מסודרים. הקיטים עוזרים לנו לבצע את ההרכבה בזמן קצר ביותר, ובזה אנחנו מורידים זמן הרכבת המבנה ב-30-40%. צורת החיווט פה קודם כל היא מושלמת, גם מקדימה, גם מאחורה. השקיעו פה המון בהנדסת אנוש. פשוט לקחת מברג ולהתחיל לעבוד, לא צריך יותר. אפשר להוסיף או לשנות ברקרים תוך כדי עבודה בתוך הלוח, בלי להפסיק חשמל ובאופן מאוד בטוח וחסכוני. היתרון בלוחות של שניידר, שכל הציוד וכל הארונות וכל מערכת הבקרה היא מיצרן אחד. נוצר מצב שהכל החבילה מותאמת, בדיוק כל חלק מותאם לחלק השני, בלי צורך לאלתר, בלי צורך ליצור מחברים וציוד אחר שהוא לא מאותו יצרן. זה גורם למערכת להיות שלמה, להיות נקייה. קודם כל בבסיס זה לוח סיסטם, כולו שניידר, לוח מרווח, גדול, תאי כבלים, כניסות מסודרות. יש לי גישה מאחורה שזה יתרון גדול, יכול לפרק את התא ולחבר ולפרק בצורה נוחה בלי לסכן את עצמי. החיבור הזה והמרווחים הגדולים האלה מונעים ממני החזקה עתידית לגבי הלוח. אני יכול להיות שקט, אין פה עניין של צפיפות של מוליכים שנכנסים לתוך הלוח בתוך תעלות. ארון הפריזמה הוא מודולרי, למעשה במברג אחד אני יכול לפתוח תא שלם. אני מאמין מבחינה הנדסית במותג של שניידר אלקטריק. עצם העובדה שהלוח מיוצר כמערכת אחת, גם ציוד וגם מבנה, יוצרים לי בסופו של דבר כמתכנן אפשרות יותר נוחה לתכנן את הלוח חשמל. בתור יועץ חשמל, הדבר הכי חשוב לי שאני בא לבדוק בלוח חשמל זה שיש לו תו תקן. יתרון שקיים לפריזמה זה שקיים לי לוח חשמל עמיד למים IP55 עם תו תקן. אחד המגמות המתפתחות היום בעולם זה כל נושא של רעידות אדמה. הלוח היום של פריזמה כבר יש לו תקנים עולמיים לעמידה ברעידות אדמה. הלוחות שאנחנו מייצרים אותם הם חלק מהם לסביבה תעשייתית. בגלל זה אנחנו משתמשים במבנים עם חוזק IK10 שנותן את ההתאמה לסביבה תעשייתית. ללוחות האלו הדלת מאוד רובוסטית שעונה לכל הדרישות של הסביבה התעשייתית. הפריזמה מאוד בטיחותית, אין נגיעה מקרית בפאזה חיה, הכל מוגן ומסודר. אחת הדרישות העיקריות של בית החולים מהלוחות זה שתהיה דלת זכוכית. דלת הזכוכית משרתת את אנשי ההחזקה, הם באים לחדר החשמל, רואים ישר מה המצב של המפסק, אם הוא פעיל, אם הוא לא פעיל, רואים את הנתונים של העומס ישירות, איך שהם באים בלי צורך לפתוח דלתות, לפתוח פאנלים, ככה המידע ישר נגיש ונהיר להם. העבודה עם פריזמה היא לטווח ארוך, לפחות 20 שנה, גם מבחינת רכיבים. זה סיסטם עם חשיבה, גם להתאמה לשטח, כמו שאתם רואים פה, ובכלל. נוח לי לעבוד עם פסי הצבירה של פריזמה, של הלוח, מכיוון שכמו שאנחנו רואים כאן, הכבלים ללוחות המשנה ולצרכנים נכנסים ישירות למפסקים. המפסקים מחוברים ישירות לפסי
צבירה משניים שמחוברים לפסי הצבירה הראשיים של הלוח, הכל חיבורים עם פסים. זאת אומרת, זה מונע התחממות והמון נקודות כשל שעלולות להיות בדרך בלוחות אחרים. במקרה הזה, במבנה הזה, לא קיימים. אנחנו, כדי לשלוף נתונים מהמערכת, כל המפסיקים של המערכת מחוברים בתקשורת אל מערכת הבקרה. בזמן אמת הם משדרים את הנתונים שלהם, אנחנו רואים אותם על המסך, כאן בחדר החשמל או בחדר הבקרה, מרוחק מכאן מרחק רב. לכל שאלה על פריזמה אפשר למצוא מידע באתר של שניידר אלקטריק.